משתתף בהרבה כנסים, אבל אני אף פעם לא מתחבר ומתרגש פה בכנס הזה. הנמלים החדשים בונים, ואני מטפל בקיימים במה שקשור לממשלה, ומוכן גם לסייע לעובדים במה שהתחייבנו, ומוזמנים לבוא. נמל חיפה, אחרי שב-2012 היה במקום הרביעי ב-OECD מבחינת יעילותו, נוכח הגל השקעות המסיבי כפי שתיארתי בכנס, הוא מאוד מאוד אטרקטיבי למשקיעים, מאוד. The entrance to Israel opens new markets for us. Israel is increasingly becoming a hub for transport. כיף להיות פה, הרבה ממה שלמדתי והגעתי בצד המקצועי בחיים ובכלל גם בחברים שרכשתי לאורך הדרך, זה מהאנשים שאתה רואה פה.